די כבר, לא יכול לשמוע את הבעלי העסקים שאומרים את זה. כסף זה לא הכל, אני לא פה בשביל הכסף. וואלה? אז למה אתה פה? כסף זה אחד הדברים הכי חשובים שיש. כסף זה מה שעוזר לנו ומרחיק אותנו מבתי חולים כשאנחנו חולים. זה כסף שמביא לנו חינוך. כסף גם עוזר לנו בשיווק ועוזר לנו להשקיע כסף כדי לקדם את העסק שלנו קדימה. אז מאיפה באה האמירה הזאת שכולם אומרים כל היום כסף זה לא הכל בחיים וכסף זה לא הדבר הכי חשוב? כי האמירה הזאת יש בה אמת. מה האמת שלה? כי כסף לבד לא יעזור. אם אתה באמת רוצה להצליח, אם אתה באמת רוצה להגיע לרמה הבאה, לא יעזור כמה כסף תשקיע בחינוך, כמה כסף תשקיע ברפואה. זה אולי יכול להרחיק אותך ממקום של כאב, אבל זה לא יכול להביא אותך להצלחה הגדולה. כדי להגיע להצלחה הגדולה, אתה חייב את התשוקה. אתה חייב את הרצון לעבוד, אתה חייב את הרצון להתקדם יום אחרי יום אחרי יום. בלי שיהיה לך את זה, גם עם כל הכסף שבעולם, אתה לא תגיע לטופ של הטופ. אז כדי להיות בעל עסק שמצליח, אבל מצליח בענק, לא מספיק שיהיה לך כסף ושתרוויח. אתה צריך את הרצון הזה, את הרעב בעיניים, את